אנשים גם בטוחים שלאום, אם יש איזושהי דרך מיוחדת לתקשר אחד עם השני, אנחנו יודעים לזהות זה את זה. כאילו יש לנו איזו יכולת תקשור קינטית, גלי סונה, אנחנו ממש דולפינים, שירת הלוויתן. כאילו אנחנו מריחים אחד השני בתחת, אנחנו מזהים זה את זה. אני מצטער, אני לא מזהה הומואים, אני בשביל שאני אזהה הומו, הוא צריך להיות מיקי בוגנים. ומעלה, כאילו, אין שום דבר אחר שאני... באמת, אני מצטער.